היי, אני ישי, מחנות נוני מקצוענים נקודה. הכתובת שלכם לגז, גרילים ומחנאות. אני טכנאי גז רמה 2, 31 שנה, עם המון ידע וניסיון. אנו מתמחים בגריל לגז ומתאימים גריל גז לשביעות רצון הלקוח. אצלנו בנוני מגוון מוצרי מחנאות לכל עונות השנה. התאמת מוצר ללקוח היא במקום ראשון אצלנו. שירות היא לא מילה, היא דרך חיים. כדאי לבקר אצלנו. המגוון רחב והשירות אישי. נוני זה המקום שאפשר להרגיש בו בבית.